התחלת למקום התחיל עם ההורים שלך כאילו? זאת קרמלה, שהיא הבעלים של מרקי קרמלה. נו? 80 שנה מוניתם. 80 שנה? אה, בין... משנות ה-30. משנות ה-30 ההורים שלה עוד התחילו. איפה אמרת? בבית, ב... בקרן, בבית. ופה אני כבר 40 שנה. ההורים שלה עלו מתימן. ולפני זה, לפני שהייתם פה, הייתם, את אומרת, במקום אחר? רק פה, אני רק פה, אבל הם היו בקרן. ואת פתחת פה באצל לחי, מה הכתובת של ה... אצל 58. ואיזה מרקים יש פה? יש את כל חלקי הפרה מרקים. זנב וראש ובשר ורגל, ריאות וביז. אולי תביא, אני אצלם איזה מרק? נגיד איזה... שועית ואורש. זה השועית. וזה החילבה היפה. ו... כרמלה עובדת קשה כל החיים. זה... זה סוג. זה מרק בשר. ככה את מביאה לי רימון וחיל. אתה אוכל פה כבר שנים? שנים. אתה אוכל הכי טעים, הכי... אתה רוצה עוד תחום? כן. אמיר, מביא לי... אבל אז מה? לא, אני אפרסם אותה, אשים את זה ב... זה המקום בפנים. עלייה לדלק, עלייה